אם אני חוזר למה שאמרתי קודם, ההשלכות הכלכליות של מלחמה שלא נגמרת בניצחון מזהיר הן נוראיות מבחינת המיסים, המגזר הציבורי, עזיבה של האנשים שמחזיקים כיום את כלכלת ישראל שלי, בעיקר יזמי ועובדי הייטק, זה איום ונורא. אז איך אפשר מבחינה כלכלית לנסות למתן את זה, או אפילו להפוך את זה. וזה מן הסתם לא מפתיע מה שאני הולך להגיד עכשיו, אבל אני חושב שהדרך לעשות את זה, לטפל בבעיה, זה פשוט להפוך את ישראל למדינה הקפיטליסטית ביותר בעולם, או לפחות בין הכי קפיטליסטיות בעולם. מה זה אומר? למשל, אמרתי מקודם שהולכים להעלות מאוד את תקציב הביטחון, להוריד ב-20% את כל שאר הסעיפים מיד, מיד להוריד ב-20% את הכל. ועכשיו תגידו לי, מה, השתגעת? אתה יודע מה יקרה לשירותים לאזרח? אתה יודע מה יקרה למערכת החינוך? לא יקרה כלום למערכת החינוך. מערכת החינוך היא גרועה, בין הגרועות בעולם המערבי, למרות ששפכנו לתוך מערכת החינוך הזו משאיות של כסף בחמש עשרה שנים האחרונות, ולא רק שהיא לא השתפרה, היא כנראה נהייתה אפילו גרועה יותר, או לפחות הרמה של המורים הידרדרה. אז אם נוריד עשרים אחוז מהתקציב של המערכת הזו, אז היא תישאר גרועה, אבל לפחות לא יפשטו לנו את האור במיסים. ואגב במקביל מאחר שאנחנו כבר מדברים על להפוך את מדינת ישראל למדינה קפיטליסטית מאוד אפשר סוף סוף להכניס את, את שיטת השווארים למערכת החינוך ואז אפשר גם להוריד חצי מהתקציב של מערכת החינוך והרמה של מערכת החינוך תגדל פי שלוש תוך חמש שנים כי זה מה ששיטת השווארים תעשה אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו יותר מדי כי זה לא נושא השיחה הזו ואז כמו שאמרתי, א', לקצץ את התקציב כולו בלפחות 20 אחוז, ואם מכניסים את שיטת השוברים, אני אומר לכם, אפשר לחסוך משהו כמו 40 מיליארד שקל רק במערכת החינוך, כי מערכת החינוך כיום היא כל כך מושחתת ומסואבת, שאפשר שם לקלף שכבות ענק של שומן, ועדיין יישאר פיל בפנים, או לוויתן זה אולי משל טוב יותר, או דימוי טוב יותר. והדבר הבא שצריך לעשות זה דה-רגולציה, אבל לא דה-רגולציה בסגנון שאנחנו עושים היום, שלוקחים עשרים אלף אנציקלופדיות של חוקים ותקנות שרובם הגדול הוא פשוט מטומטם ומרושע ומתחילים לקלף קצת קצת תקנות כשמישהו אחר באיזה משרד אחר מוסיף תקנות פי שלוש ממה שאנחנו הורדנו. אני אדבר על מחיקה מחיקה טוטאלית של כל הרגולציה להגיע לאפס כל דבר שאין, ש, שאין חוק שאוסר עליו מותר ועל הבסיס הזה על הבסיס של האפס במהלך עשר השנים הקרובות לבנות לאט, לאט לאט מערכת רגולטורית שמגיעה בסוף לרמת הרגולציה שנהוגה בהונג קונג שהמדינה היא עם הכי פחות רגולציה בעולם והיא גם המדינה כמעט הכי עשירה בעולם לפחות ככה הייתה עד לפני שנתיים כשסין השתלטו עליהם אז פשוט למחוק את הרגולציה מיד כאמצעי חירום למדינה שעומדת בפני סכנה קיומית למחוק רגולציה מדינת ישראל בבת אחת תהפוך למדינה הכי ידידותית לעסקים בכל העולם. איך זה הולך להיות רע? הדבר האחר שכמובן צריך לעשות זה מיד להפוך, להפוך את ישראל לאזור סחר חופשי. לא מכסים, לא מיסי יבוא, לא מכסות, לא מחסומי יבוא מכל סוג שהוא, פשוט לבטל את הכל. כל מי שרוצה לייבא, שייבא. למעט אולי דברים כמו יבוא של נשק או דברים או רעלים, דברים שכן צריך עליהם איזשהו משהו וזה כולל חקלאות ומזון ועל זה אני רוצה להגיד כמה מילים כי החקלאים כיום בדרום כמובן סובלים קשות ומישהו יכול לקרוא לי חסר לב בגלל שאני מציע לעשות את מה שאני מציע אבל אני אומר, עוד פעם, אנחנו בסכנה קיומית. יוקר מחיה מפה עד הודעה חדשה. ומה שקורה עכשיו, אגב, מוכיח שכל הדיבורים של החקלאים על זה שצריך להגן על החקלאות הישראלית בשביל לשמור על עצמות תזונתית, הוכח כשטויות. זה היה תמיד ידוע כשטויות. משרד החקלאות עצמו אמר בערך לפני שנה וחצי שזה שטות. כי אין לנו נפט, אין לנו חיטה, אין לנו מאכל בהמות. מה שאומר שאין לנו חלב, ביצים ו... ובשר. אין לנו. כי אין לנו מספור וחיטה, הכל מיובא בכל מקרה. אז עכשיו אנחנו מגלים שגם הכוח העובד הוא מיובא, ישראלים לא עובדים שם. אין כוח, אין כוח של עובדים זרים? אין חקלאות. אז אם באמת יבוא אותו מצב שבו, קצת דומה למה שקורה היום, שמדינת ישראל נמצאת בסוג של מצור, לפחות שהעובדים הזרים לא מוכנים לעבוד כאן, פתאום מתברר שאין עצמאות תזונתית ואין בטיח. אז אני אומר להפוך את ישראל לאזור סחר חופשי. רגולציה פשוט למחוק, לקחת את כל הספרים ולזרוק אותם למדורה. לא בסגנון של זריס, שריפת הספרים ופרנאיט 451, מה שבסגנון, אלא פשוט למחוק את כל התקנות. אפס. מדינה עם רגולציה הכי קלה בעולם, תוך יום. דיברתי על שיטת השוברים, עם הנדל"ן, עוד פעם, אחד הסיבות העיקריות שאנשים עוזבים את הארץ, למיטב הבנתי, זה מחיר הדיור הגבוה. אז כמו שאמרתי א', תחשבו איך הולך להיראות מחיר הדיור בארץ, כשכל הארץ תצטופף לתוך הגטו הזה בין גדרה לחדרה, ועוד במקביל המסים עולים ולאנשים יהיה פחות כסף. אז למחוק את כל הרגולציות בדיור, לפרק את כל ועדות התכנון, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה ויבנה מה שהוא רוצה ואיפה שהוא רוצה. ולפני שתגידו מה, אתה משוגע לא, אני לא משוגע. אני פשוט חושב שקבלן שבונה בית ובונה שכונה ובונה דירות רוצה למכור. ולכן אותו קבלן שבונה חייב לבנות את זה כמו שצריך. או לא צריך שישבו לו על הראש פקידים חסרי פנים ממשרד השיכון או מכל המשרדים של הממשלה ויגידו לו לא איך לבנות, וכמובן גם יקבלו ממנו שוחד כי אחרת הוא לא יקבל רישיון בנייה. אפשר להיפטר מכל האנשים האלה מכל החוקים האלה, מכל הרגולציות האלה, ולתת פשוט להפוך את ישראל עוד פעם למדינה הקפיטליס... הקפיטליסטית ביותר בעולם, לפצות את החקלאים בנדיבות על מה שקרה עכשיו ועל מה שיקרה להם כשנפתח את השוק ליבוא מכיוון שהחקלאות הישראלית בחלקה לא תוכל להתמודד עם התחרות מחו"ל, לא עם המחירים ולא עם האיכות ולא עם הטעם, ואין לנו ברירה. עוד פעם. אם המלחמה הזו לא תיגמר כמו שצריך, אני לא רואה סיכויים מאוד גבוהים שהיא תיגמר כמו שצריך למרות שאני לא יודע לחזות דברים כאלה, אבל אם היא לא תיגמר כמו שצריך, כמו שאמרתי אנחנו בסכנה קיומית כלכלית, אולי גם פיזית אבל כלכלית בוודאי, לטווח של איזה חמש או עשר שנים, ואם לא ננקוט באמצעי חירום, ואם לא נהפוך את ישראל לכלכלה הקפיטליסטית ביותר בעולם עצם הקיום של מקום המפלט ליהודי העולם מוטל בספק. ואני אגיד יותר מזה, אתם יודעים מה אנחנו, כל השכר הזו היה, מה זה, 35 דקות של פסימיזם. אז בואו אני אסיים בהערה חיובית. אם נעשה את הדברים האלה שאני מציע לעשות, סחר חופשי, רגולציה אפס, שיטת השוברים בחינוך, קיצוץ כל התקציב, ש... כל, כל, כל תקציב המדינה חוץ ממשרד הביטחון ב-20 או 30 אחוז, מחיקת כל התקנות וההגבלות על שוק הבנייה, אפשר להוסיף עוד כמה דברים, אם נעשה את כל הדברים האלה, מדינת ישראל לא רק שהיא תחזיק מעמד, היא תפרח והיא תשגשג, ולא רק שנשגשג, אנחנו נשגשג בצורה כזו שיהודי העולם יגיעו לכאן גם ממדינות כמו ארצות הברית ומאירופה ולא רק בגלל האנטישמיות אלא פשוט בגלל שהחיים כאן יהיו טובים כי אנשים כאן יהיו עשירים בעין טוב אין דבר כזה עשירים באלף אבל עשירים בעין והשכר יהיה מאוד גבוה ושעות העבודה יהיו יחסית נמוכות והחינוך יהיה מעולה והדירות יהיו זולות והמזון יהיה זול ומעולה וטעים כל הדברים האלה יכולים לקרות אם רק נהפוך את מדינת ישראל לקפיטליסטית שזה לחלוטין צעד טכני, כן? אין שום דבר תיאורטי או, או מבני או מסובך שיכול או עלול למנוע מאיתנו לעשות את זה. כל הצעדים של להפוך את מדינת ישראל למדינה קפיטליסטית הם צעדים טכניים שכביכול אם נניח היה דיקטרטו במדינת ישראל או יכול במחי יד לעשות את הכל או במחי חתימה. ואם לא נעשה את זה אנחנו בצרות צרורות ואם כן נעשה את זה אנחנו נפרח ובנימה רבע אופטימית זו או שמינית אופטימית אני אסיים את הפודקאסט אני מקווה שלא דיכאתי אף אחד שיקשיב לזה יותר מדי ובשורות טובות לכולנו ולילה טוב